שלום וברכה לכל צופי ערוץ הידברות היקרים. בעזרת השם, נושא השיחה שלנו היום הוא לבוש רוחני על פי פנימיות התורה, על פי הקבלה. האדם כיצור אנושי הוא יצור שמתכסה בלבושים. לא בכדי חז"ל אומרים לבושה זה לא בושה. כאשר אדם מתלבש הוא לא מתבייש. היצור האנושי היחיד שמתכסה הוא בעצם האדם. שכן האדם הוא יצור בעל ערך עצמי, בעל מכובדות. הנשמה של האדם נקראת כבוד, שנאמר למען יזמרך חבוד ולא ידום. האדם אם כן הוא מתכסה. שלמה המלך שבחר לשבח את אמא שלו, עליה השלום, בספר משלי אז הוא כותב, עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. אמו של שלמה המלך, בכל, בפרט ובכלל האישה הצנועה, עוז והדר לבושה. על כל פנים, לבושה, כמו שחז"ל אמרו שהזכרנו מקודם, לא בושה. המכובדות של האדם היא... מלבושים שלו. אתם יודעים, אחד מחכמי הגמרא קרא לבגדים שלו מכובדיי, אתם המכבדים שלי, שכן לבושו שאדם זה הוא כבודו, שהאדם ניכר על פי לבושו. עד כאן הכל טוב ויפה מבחינת פשוטם של דברים, מבחינת הלבוש שאנחנו לובשים ומתכסים בהם ובכך מכבדים גם את עצמנו. צופים יקרים, הארי הקדוש מסביר בעץ חיים אחד מספרי הקבלה היסודיים בתורת הארי הקדוש, מובא בעץ חיים בפרק מ"ד בשער השלישי, מובא כך, שיש מושג של לבוש רוחני לנשמת האדם, ויש מושג של מזון רוחני לנשמת האדם. לאדם בעצם יש גם מזון וגם לבוש. צרכים אלמנטריים, כל אדם מאיתנו צריך להתלבש, כל אדם מאיתנו צריך גם לאכול, לשתות, מזון. תזונה וכסות במילים פשוטות. אומר העריר הקדוש, אחרי שהאדם נפטר לבית עולמו, הוא זקו גם כן ללבוש. כאשר האדם חי, ושנזקקו כולנו לאריכות ימים ושנים בעזרת השם, כאשר האדם חי, אז יש לו את המלבוש של הבשר, העור, המלבושים, הביגוד. אנחנו אוכלים, אנחנו שותים, מאכלים כאלה ואחרים, ברוך השם. כשאדם נפטר, הוא זקוק גם למזון רוחני, אומר הארי הקדוש, וגם ללבוש רוחני. איזה לבוש ואיזה מזון? מסביר הארי ואומר כך. המלבושים של האדם בעולם הרוחני, כלומר בעולם הנשמות, הם המצוות שהוא עשה. המצוות שאדם מסגל לעצמו כאן בעולם הזה, הפעולות החיוביות, במחשבה דיבור ומעשה שהם לבושי נפש, שמיד ניכנס להגדרה הקבלית, הם הלבושים שלו, המצוות שאדם עושה. המזון הרוחני של נשמת האדם, מסביר הארי הקדוש, המזון זו מצוות לימוד התורה. כאשר האדם לומד תורה, לימוד התורה בעצם הוא מה שיוצר מזון רוחני לנשמתו בעולם הנשמות. את הלבוש הזה אנחנו לא יכולים להרגיש ולחוש פה בעולם, שכן הגוף, ושאר הכוחות לא מאפשרים לאדם לראות את הלבוש הזה. לא מאפשרים לאדם לחוש את הלבוש הזה. הלבוש הזה הוא ניכר ומורגש רק בעולם הנשמות. מסבירים חכמי הקבלה, ככה מסביר האריזה שיש לנפש האדם, ואני מדבר על נפש האדם במכלול של הפנימיות, של המושג, זאת אומרת לאו דווקא. לאו דווקא בהגדרה של מדרגות גילוי הנשמה, נפש אורך הנשמה חרב ויחידה. בכלל, למהות הפנימית של האדם, ולצורך זה אפשר להשתמש גם בהגדרה של נשמת האדם, יש שלושה לבושים. הגילוי של האדם בעודו בעולם מתגלה על פי הקבלה בשלושה אופנים, מחשבה, דיבור ומעשה. הם לבושי הנפש. אתה רוצה לדעת מי אתה? אתה רוצה לדעת איפה אתה נמצא? תראה איפה המחשבות שלך. אתה רוצה לדעת מי אתה, או מי האדם שעומד מולך? תראה על מה הוא מדבר. הפסוק אומר, כי אדוני יתן חוכמה מפי דעת ותבונה. לפי הדיבורים שאדם מוציא מהפה שלו, אתה מבין מי הוא ומה הוא. אתה מבין מי הוא ומה הוא. אתם מכירים את האנשים האלה שאתה אומר להם, תגיד לי, איך הוא? עזוב, עזוב, עדיף לא לדבר. עדיף לא לדבר. חביבי, כבר אמרת הכל, עדיף לא לדבר. או יש כאלה שאומרים, שאלוהים יסלח לי, אני לא רוצה לדבר לשון הרעב על האישה הזאת, מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם, יש סיפורים עליה מפה ועד הודעה. כמובן שהשם יסלח לי, אני לא רוצה לדבר. אם ידענו אומר, שהשם יסלח לי, שאלוקים יסלח לי, אז ככה זה סוג של השקטת מצפון כזאת, ואז הוא מרשה לעצמו, או היא מרשה לעצמה לדבר. על כל פנים, מחשבה, דיבור ומעשה הם לבושי הנפש, הם בעצם האופן שבו כוחותיו הרוחניים של האדם מתגלים, על ידי המחשבות. איפה אתה חושב? על מה אתה חושב? על מי אתה חושב? על מה אנחנו מדברים? באיזה, באיזה תפיסות של דברים שאנחנו מתעקשים לשוחח בדווקא עליהם? מאיפה זה נובע? והמעשים של אדם. הגילוי של האדם נעשה על פי המעשים שלו. לכן כשרוצים לשבח אדם, שתזכו לחיים טובים וארוכים, אדם אפילו שנפטר, מה מספרים? מספרים על המעשים הטובים שהוא עשה. ועל פי המעשים שהוא עשה, אנחנו יודעים לאפיין אותו, לספר מי הוא ומה הוא. אגב, מעניין, צופים יקרים, שבדרך כלל כשבן אדם נפטר, כולם מדברים עליו דברים טובים. למה כשאדם חי לא מדברים עליו דברים כל כך טובים? סוגיה בפני עצמה, אולי נדון עליה בפעמים אחרות, אבל נקודה למחשבה. מחשבה, דיבור ומעשה בעצם הם לבושי הנפש. ואומר הארי הקדוש, הכיסוי הוא הגילוי. מושג שסותר. מה זה הכיסוי הוא הגילוי? אלא מה? זה בדיוק העניין. אותם לבושים ולבוש תפקידו לכסות. הלבוש שמתגלה בו האדם הוא לבוש של מחשבה, לבוש של דיבור, לבוש של מעשה, זה סוג של כיסוי. הכיסוי הזה הוא מה שמגלה את האדם. אגב, אתם רוצים לראות המחשה? יכול להיות שבנפש אדם מאוד מאוד שונא מישהו, חלילה. מאוד מאוד כועס על מישהו. אם הוא ירצה, הוא יכול לחשב על המחשבות טובות. אנחנו רואים שבעצם הלבוש, כדוגמת המחשבה, היא לא האדם, באמת. האדם הוא, הוא מתגלה דרך המחשבות, הוא מתגלה דרך המעשים, הוא מתגלה דרך הדיבורים, אבל זה לא הוא. נשמת האדם היא דבר מאוד מאוד עוצמתי, מאוד מאוד גבוה, מאוד מאוד רוחני, ששוכן בתוך הגוף הזה, שוכן בכל אחד ואחת מאיתנו, אבל יש בו עוצמה אדירה. ואנחנו רק יכולים לגלות אותה על פי הלבושים האלו. אם כן אומר האריזן, כשאדם נפטר, הלבוש שלו זה המצוות שהוא עשה. המזון הרוחני שלו זה לימוד התורה שהוא למד. לימוד התורה בעצם הוא העוצמה הגדולה ביותר שיכולה לתת חיות, שיכולה לתת תזונה רוחנית לנשמת האדם בעולם הנשמות וגם כן בעולם הזה. אגב, אתם יודעים, צופים יקרים כשאדם נוסע, ירבו שמחות בישראל, כשאדם נוסע לחתונה למשל, אז כבר בדרך לחתונה הוא שמח. עיקר תכלית האדם היא העולם הבא. אבל גם בעולם הזה, כשאדם מתנהג כשורה ומקיים את המצוות כהלכתן וקובע עיתים לתורה, כבר בעולם הזה טוב לו ומאושר, כי הוא מקבל כבר עכשיו בעולם הזה חיות עצומה מלימוד התורה. חיות עצומה משמיעת הרצאות, בצפייה בהרצאות, מקיום המצוות. בעצם, הגדלות של האדם היא היכולת לבנות את עולמו במעשים שלו, בלימוד, במצוות, בדיבורים הטובים, במחשבות הטובות, במעשי המצוות. וזה יסוד עצום וזה יסוד נפלא. צופים מכירים, אבל תמיד צריך לדעת. החכם באדם מלמד אותנו, שלמה המלך, כל אשר לעשות בכוחך, עשה. לאדם יש כוחות אדירים, לאדם יש כוחות, כוחות עצומים. אנחנו צריכים לדעת שבכוחנו הדבר. מספרים על אדם אחד יקר וטוב, שמצבו הכלכלי, מה אני אגיד לכם, לא טוב. האדם הזה רצה מאוד מאוד לזכות בלוטו. לא הוא יום אחד השתתף באיזושהי תורה בבית הכנסת, והוא שמע שיש סגולה לקרוא את מגילת שיר השירים שכתבה שלמה המלך ברוח הקודש. לקרוא את מגילת שיר השירים במשך 40 יום ליד הכותל המערבי, ובעזרת השם מה שיבקש יקבל. סגולה עצומה לקבלת התפילות. מה עשה אותו היהודי? לקח את האוטובוס הראשון של אגד, נסע בבוקרו של יום לכותל המערבי, עומד שם מול אבני הכותל הקדושות, פותח את הסידור וקורא את מגילת שיר השירים. במשך 40 דקות קורא את כל מגילת שיר השירים לאט לאט. יום אחרי יום, יום אחרי יום, עברו 40 יום. וכמובן, אחרי כל יום שהוא גם מסיים לקרוא, הוא מבקש ריבונו של עולם, יהי רצון מלפניך, בזכות קריאת שיר השירים שקראתי, שאני אזכה בלוטו בפרס הראשון. זוכה יחיד, בבקשה ממך השם. ככה מבקש, עברו 40 יום. ואחרי 40 יום, צופים יקרים, הוא לא זכה. מאכזב, אה? הוא לא זכה. טוב, אמר לי אשתו, תראי, זה לא ייתכן. הרב אמר, הוא יודע מה הוא אומר. אני סומך על הרב. הוא לא סתם אמר וזהו, הוא אמר, הוא קרא את זה איפשהו. כנראה פספסתי יום, כנראה אולי דילגתי כמה פסוקים. אמר, אני מתחיל סיבוב שני. ובאמת, יום אחרי יום הוא מגיע לכותל המערבי ובשבתות ומועדי ישראל, כמובן הוא צעד רגלית, כבר הדרך ארוכה. הוא מגיע לכותל המערבי, קורא את שיר השירים בדבקות ובדמעות. ואחר כך מבקש, ריבונו של עולם, יהי רצון מלפניך, שבזכות קריאת שיר השירים שאני אזכה בלוטות בפרס בפרס הראשון, ואני אהיה זוכה יחיד, בבקשה ממך, השם, תעזור לי. מה אני אגיד לכם, צופים יקרים, עברו ארבעים יום, ו... תופתעו לשמוע, הוא לא זכה. מאכזב, אה? הוא לא זכה. הוא אומר לעצמו, עוד לפני שהוא אמר לאשתו, הוא אמר, תראי, לא ייתכן. לא ייתכן, אין דבר כזה. אין דבר כזה. אני בטוח פספסתי איזשהו יום. אני מאמין אם הרב אמר את זה, הוא יודע מה הוא אומר, לא יכול להיות. הוא מתחיל סיבוב שלישי. צופים יקרים כבר 80 יום אחורה, הוא מתחיל עכשיו מחזור שלישי. מדובר פה על uh, סיבוב נוסף. הוא מתחיל את הסיבוב, יום אחרי יום, 40 יום, קריאת שיר השירים, הבן אדם הולך וקורא במסירות נפש, בדמעות, בדבקות, השם, אני רוצה לזכות בלוטו. יום אחרי יום, יום אחרי יום, נגמרו 40 יום. חשבון פשוט מגלה לנו שמדובר בכבר כ-120 יום. 120 יום. מדובר פה על ארבעה חודשים. סופים יקרים, סופים יקרים, מה אני אגיד לכם? ביום ה-40, לפני שהוא עוזב את הכותל, הוא מחליט שהוא לא עוזב את אבני הכותל כמה שעות טובות. והוא מתחיל להתפלל כבר 120 יום מאחוריו, הוא מתפלל וזועק ובוכה לשם, אני רוצה לזכות בלוטו, בפרס הראשי, ריבונו של עולם, ואני רוצה להיות זוכה יחיד. והוא בוכה ונכנס לזה, ואז הוא נרדם ככה ליד אבני הכותל. והינו בחלומו, הוא רואה פתאום איזשהו חיזיון גדול, ואז הוא רואה פתאום מלאכים לבנים שנבראו מכוח קריאת שיר השירים שלו. והוא רואה את כל המלאכים שם, אומרים, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, תראה את בנך אהובך, תראה ריבונו של עולם, איך הוא קורא, איך הוא שיר השירים בכזאת דבקות, תראה איזה אמונה ברב שלו יש לו, ריבונו של עולם. ריבונו של עולם, זה, זה, זה לא בעיה בשבילך. איך אומרים החבר'ה? קטן עליך, ריבונו של עולם. תן לו לזכות בלוטו, בבקשה. ואז פתאום הוא רואה בחלומו, שפתאום איזשהו אור כזה אינסופי, יוצא מתוכו קול, והקול הזה אומר, מלאכים, מלאכי עליון, מלאכי הקדושים, תאמינו לי שבאמת אני רוצה שהוא יזכה בלוטו. אני מאוד רוצה שהוא יזכה בלוטו. זוכה יחיד בפרס הראשון, הכל. אבל תגידו לו, שימלא כרטיס. שימלא כרטיס, הוא עוד לא מילא. הוא מתעורר מהחלום, וההמשך כבר ידוע. צופים יקרים, אני לא יודע אם זה היה או לא היה. מה שבטוח, שזה בעצם נקודה מאוד מאוד משמעותית עבורנו. לאדם פה בעולם הזה יש כוחות עצומים ליצור, לבנות, ממש לשנות את המהות שלו מן הקצה אל הקצה, בעולם הזה ובעולם הבא. ליצור לעצמו כאלה לבושים, ליצור לעצמו כזו איכות חיים. כאשר אדם יודע מה זה כוח של לימוד של תורה, של שמיעת הרצאות, של השתתפות בסדנאות, בסמינרים, בשיעורי תורה. כוח של מצוות, מהדלקת נרות עד מתן צדקה, ואפילו פעוטה ביותר. ונטילת ידיים והברכות, וכיבוד ההורים. וכמובן שלום הבית, ואהבת השלום בין אדם לחברו ואין איש לאשתו. איזה עוצמות אנחנו משיגים, איזה כוחות אנחנו משיגים. הלו, האדם, האדם הוא יצור אנושי, שיש בתוכו נשמת חיים. הנשמה הזו שיש בה כוחות עצומים, כוחות אדירים, ואדם צריך להעריך את הכוח שיש בו. אתם יודעים, היה יהודי גדול מגדולי ישראל, שהיה חי בעיירה בריסק וכינו אותו רבי חיים בריסק. פעם אחת שהוא סיים את לימודיו בבית המדרש, ליוו אותו קבוצת תלמידים ובדרך לבית הוא רואה עגלה עם סוס והוא עוצר, מסתכל על הסוס, מסתכל על העגלה, מסתכל על העגלון ושם התלמידים רואים שהרב עוצר ומסתכל אז הם גם עוצרים ומסתכלים. והם רואים שהרב פשוט מרוכז בעגלון הישיש שמצליף בסוסים, הוא יושב על העגלה, מצליף בסוסים, והסוסים ככה משתדלים בעצלתיים להתקדם, הסוסים היו מאוד מאוד עייפים. ואז, אחרי שהעגלה עזבה את האזור, הרב מסתכל על התלמידים ואומר להם, תדעו לכם, עכשיו הבנתי פסוק בתהילים. עכשיו, ורק עכשיו הבנתי פסוק בתהילים. אני קרוא אותו שנים. הפסוק אומר, אדם בעיקר ובל יבין, נמשל כבהמות נדמו. הוא אומר, תראו, העגלון הזה, אדם ישיש, אדם זקן, הסוס צעיר הרבה יותר, הסוס חזק הרבה יותר. לא לציצות, ובעדינות נאמר את זה, הרב רמז להם שבביתה אחת, הסוס יכול לשלוח אותו <laughs> למקום לא, לא כל כך נעים, למצב לא כל כך בריא. אבל מה, אומר הרב, תראו מה זה. הסוס עם כל הכוחות ועם כל היכולות שלו, הכל טוב ויפה, אה, חביבי. העגלון מצליף בו, והוא מקבל את ההצלפות, ומתקדם קדימה. אין לו ברירה. אתם יודעים למה אומר הרב, אמר לתלמידים? כי הוא סוס. הוא סוס, אין לו דעת. הוא אומר, כך גם האדם. אדם בעיקר הוא יבין, נמשל כבהמות נגמו. לפעמים האדם... הוא כל כך לא מעריך את עצמו, ולא מעריך את הכוחות שיש לו, ולא מעריך את האפשרויות שעומדות לרשותו בשביל לבנות את עצמו, לבנות את עולמו, לבנות את יכולותיו בעולם הזה ולעתיד לבוא. אדם לא מעריך. יש לך איזשהו מעין אויב קטן כזה, שקוראים לו יצר הרע? הוא מצליף באדם, והאדם הוא עם כל הכוחות שלו, עם כל היכולות שלו. לפעמים ככה, אנחנו הולכים שולל ושוכחים, ואנחנו בעצם, מה שקורה איתנו, בעצם אנחנו מפסידים. אבל לפעמים בגדול. אבל שאדם יודע. המעשים שלי כאן, יש להם השלכה רוחנית עמוקה מאוד, כמו שאומר הארי הקדוש, בעץ חיים. הלבוש הוא לא רק לבוש של הגוף, הוא לא רק הלבוש של המלבושים, שזה כבודו של האדם. גם לעתיד לבוא. היכולת של האדם ליצור היא יכולת עצומה, היא יכולת אדירה. לכן החכם באדם אומר, כל אשר לעשות בכוחך, עשה. וזה יסוד נפלא, יסוד מדהים. הרי בכלל בעולם הזה, אפשר להמשיל את זה, צופים יקרים, לאדם כפרי שבא מאיזשהו כפר, לא ראה עיר מימיו. הוא מגיע לעיר הגדולה ופתאום הוא רואה סופרמרקט. הוא מגיע, הוא רואה פתאום שמשה, הוא רואה מישהו מתקרב לשמשה והדלתות נפתחות והוא נכנס פנימה. זה היה נראה לו מאוד מוזר, הוא היה בטוח שאותו אדם הולך להתנגש בשמשה ו... ואתם יודעים מה ההמשך. הוא רואה, הוא מתקרב לדלת, נפתח עוד אדם ועוד אדם. עמד, שמע, זה מעניין. מתקרב, מסתכל, רואה שיש בפנים מוצרים, מוצרי מזון, מדפים, עגלות. נראה מעניין, התקרב לדלת, ואז הדלת נפתחה. ראה שזה נפתח, הוא נכנס פנימה. הוא נכנס פנימה, הוא לקח לו עגלה להנאתו, מסתובב עם העגלה להנאתו, ואז הוא מתחיל לעקוב אחרי האנשים שם, והוא שם לב שאנשים עוברים עם עגלה בין המדפים, לוקחים מוצר ועוד מוצר, ועוד מוצר, ועוד כמה מוצרים. והוא רואה שאף אחד לא אומר לאף אחד שום דבר, כל אחד לוקח ו... תשמע, <laughs> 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 חופשי, חופשי. אותו אדם החליט לנסות. <חליט> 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 הוא מתקרב עם העגלה לכיוון המדפים, והוא, רואה סחורה שכזו, מוצר שכזה, ממתקים שכאלו, והוא מעמיס, מעמיס. הוא הגיע לאזור של המשקאות, והאדם הזה היה אוהב את יעקב. יעקב, למי שלא יודע, יעקב זה ראשי תיבות של יין, ערק, קוניאק ובירה. אגב, יש כאלה כותבים יעקב בו'; ו', ו, ו זה ויסקי או וודקה. על כל פנים, הוא, הוא עומד שם ככה וממלא, ממלא. סיים את הכל והוא שם לב, תשמע, אף אחד לא אומר לי, לא שואלים אותי שאלות, חופשי חופשי, תשמע, איזה יופי. אתם יודעים, סיים את הסיבוב, העגלה כבר מלאה, יש לו דרך ארוכה עד הכפר. הוא מסתפק במוצרים האלה, הוא בא לצאת ואמרים לו, סליחה, תעבור דרך הקופות. הוא מה? אמרו לו, קופות. מה עושים בקופות? תלך, משלמים. מגיע אדם לקופה ואומרים לו, אדוני, בבקשה, להעביר את המוצרים ו... יש לך כרטיס חבר? הוא אומר, חבר? יש לי חברים בכפר. אמרו לו, כרטיס חבר בשביל לשלם. אמרו לו, לא, לא, אין לי כרטיס חבר, זה בסדר. אמרו, טוב, זה בסדר. הוא כבר יש לו הרגשה טובה, הוא מבין שרק אורזים לו את המוצרים והוא יוצא החוצה. ואז כשמסתיים החשבון, אומרים לו, 792. אמרו לו, 792 מה? אמרו לו, 792 שקלים. Ee, סליחה, אבל אני ראיתי שלוקחים פה חופשי חופשי. אמרו לו, לוקחים חופשי חופשי עד שמגיעים לקופה, בקופה צריך לשלם. Ee, אתה רוצה לצאת מפה עם המוצרים בכל אופן, נכון? הנמשל הוא בדיוק האדם, האדם פה נמצא בעולם, אנחנו הולכים ויושבים, קמים, יושנים, חוזרים ובאים, עובדים, נושמים, נהנים ומטיילים, אבל צריך לדעת, לכל דבר יש את המחיר. כאשר אדם מסגל לעצמו את המעשים הטובים, שם הלבוש הרוחני. כאשר האדם מסגר לעצמת לימוד התורה שהיא המזון הרוחני, האדם בעצם בונה את עולמו. הוא לא רק משלם ומודה להשם יתברך על מה שנתנו, אלא גם הוא מטיב עם נשמתו. לכן אומר הפסוק, אם צדקת, צדקת לך. צופים יקרים, שהשם יתברך ייתן לכולנו את הכוח ואת העוז ליצור לעצמנו את הלבושים הנכונים. ליצור לעצמנו את המזון הרוחני, ובעזרת השם, על ידי התורה והמצוות, נזכה לכל הטוב שבעולם, אמן ואמן.